דליות פעמונים באוויר הרקום הנוקשה. ירושלים מחומסנת ואני איני נושם, ומסתבך בשרעפי שבשבת בודדה. שומע דמיונות של אח דוקרת אמא. בא המלט הגדול והתקשה, זה זמן מה בחיזיונות טובים של רעל. לגבעת האורנים איני צריך לפסוע, יש לי רצועות שלמות שלה ביוטיוב. העשן בריאות ובו אני לא נוגע, דליות פעמונים ורק אוויר וזוהר, ברוש ואורן מתערבבים בחלוני, עננים שלי בתוך סדינים שלי, השקט מרגיע את הרעש, והרעש לא מרגיע לשקטים. את הפזמון הבא ינקד הרעם, נברקים שכבר הבהיקו.